חיים ושלום, יוסף כולם. חיים ושלום, חיים ושלום, יוסף כולם. שכל המציאות הזאת היא יבילית, שיש איזה חוק שיהודים לא יכולים להיות פה. למה? מה הסיבה? הרי כיום כל אחד מבין שמה שנעשה אז זה אני לא רוצה לדבר בדיוק חריפים, אבל מה שנעשה אז זה היה אבילי. אז בגוש קטיף כיום פשוט אי אפשר, כי האחרים יושבים שם, אבל פה הכל ריק, אז מה הבעיה? למה שיהיה פה איזה חוק דרקוני כזה, שיהודים לא יכולים להיות פה? מה הסיבה? אז אשרי חלקכם עושים את מלאכתכם באמונה. הדבר הזה יש לו ערך רב. באמת אין אחרם. מעבלת נתונה מסוימת, מעבלת דגל מסוים. הדגל הזה צריך שיהיה מורם.